בעניין הקדוש, נדבר איזה יין כשר לקדוש. יין לבן, הרמב"ן פוסל אותו. יש ענבים לבנים, היין זה לבן. ובפסוק כתוב, אל תראה יין כי יתאדם. כשהוא אדום, יש עליו תורת יין. אם זה לבן, אין עליו תורת יין. חורקים עליו הפוסקים האחרים. מרן פסק, יין לבן כשר, והרמב"ן פוסל אותו. ככה, טוב. לדינה, טוב לקחת רק אדום, יין אדום. היום רוב היינות, אתה בסדר, אדומים. בעת יש יין לבן, אין הרבה כל כך. לכן לא ייקח יין לבן, ייקח יין אדום לקדוש. צימוקים, יין של צימוקים, כשר לקדוש. זה הדין. מרן כתב בקיצור, יין צימוקים, כשר לקדוש. כמה זה היין כצימוקים? כמה זמן צריך לשרות את המים בצימוקים עד שקבלו טעם יין? לא כתב מרן. הגאון רבי לוי בן חביב, הוא היה רבה של ירושלים בדורו של מרן. הוא כותב, צריך לשרות את הצימוקים בתוך המים לא פחות משלושה ימים מעת לעת. 72 שעות. כל יום זה 24 דקות, שעות. וזה פי 3, 72 שעות. פחות מזה, זה... אין ברכב עליו ברפל הגפן. זה לא יין. קבל טעם של הצימוקים. טעם, אבל זה לא נהיה יין. רב חיי אדם מקשה על הרמב"ח. למה? יש לנו דין. כבוש כבושל. כל ששעה מעט לעט, 24 שעות, זה כבוש כבושל. מה זה כבושל? לעניין איסורים. כגון, אדם יש לו כמה חלקים במקרר. למעלה יש לו סב שם חתיכות של בשר. למטה היה ספר מלא חלב. ומישהו, אולי הייתה דחיפה או איזו סיבה, נפל הבשר בתוך החלב. אם שעה 24 שעות, הכל אסור. זה בשר וחלב. למה? פרץ את הטעם. 24 שעות, זה פרץ את הטעם. פרץ טעם של הבשר בתוך החלב. אז יהיה בשר וחלב. אסור לאכול. יהיה פחות, לוקח את הבשר, שוטף אותו יפה, ואוכל אותו. לא אסור. גם החלב, אין מה לשטוף בו. שוטפים את החלב, כן, מותר. חלב מותר. פחות מ-24 שעות, לא פולט טעם. אחרי 24 שעות, פולט טעם. אז זה מקשה חיי אדם. הנה שמע אמרנו, מספיק 24 שעות. למה פה אתה אומר, זה 72 שעות, למה? ככה הוא מקשה. זה לא קשה. צריך לדעת, מגן אברהם הוא אומר, נצא ככה ליישב את זה, הוא אומר, זה תלוי במחלוקת של הפוסקים. אם טעם זה כעקר דאורייתא, או טעם כעקר דרבנן. זה שאנו אומרים שפרת הבשר בתוך החלב. אם זה עשו מהתורה, או עשו מדרבנן. אומר, יש מחלוקת בזה. טעם כעיקר דאורייתא, הוא טעם כעיקר דרבנן. מה זה טעם כעיקר? טעמו של הדבר כמו עקרו של האסור. זה טעם כעיקר. אז זה מחלוקת. לכן אומר לך, שיהיה עליו תורת יין, לכולי עלמא, צריך ללמד לכולי עלמא, אם יש 72 שעות, נהיה יין. אם לא, זה רק פרט טעם, זה רבנן. אולי יעשה את חובתו. זה תירוץ של מגן אברהם. אבל לא זה העיקר. העיקר, הטעם, מה שאנחנו אומרים טעם,
אתה עושה לטעם, עושה לטעם, אבל זה לא נהפך. המים כולם, אני מטרת יין, המים יהיה יין, יש בו טעם. אז מה? יש בו טעם. בטעם לבד יהיה יין, צריך להפוך אותו ליין. זה צריך 72 שעות. זה שעובר מלווי בן אביב. אבל יש דוגמה כזה. בירושלמי, במסכת חדה, כתוב שמה, הדין הוא שאדם לא יוצא ידי חובת מצה בגלל פסח, עד שיהיה קמח של דגן, של חטים, אבל אם יהיה קמח של אורז או קוטניות, לא יוצא ידי חובתו. צריך שיהיה קמח של חטים, דגן, זה דגן. זה קובע בירושלמי. בא רבד ואומר, רבי אברהם מדוד, והוא שיש שם כזית בכדי אכילת פרס. זאת אומרת, חלק משישה יהיה האורז. והשאר הכל, הכל קמח. מקשה על הרבן, אומר, למה? כתוב שמה יש בו טעם, תלכים אחרי הטעם. אם יש בו טעם דגן, יצא. למה אתה אומר, צריך שיהיה כל כך הרבה גדול? הרשב"א סובר כמו הרעבד, והתרץ, צריך להפוך את הטעם, אפילו שיש טעם, להפוך את הקמח של אורז, צריך אותו שיהיה עליו תורת דגן, זה לא יהיה עד שיהיה קצת מסכת לתפרס. כן, נגע כפה דבר נכון שבעשים הרבה שעות מציין טעם, אבל אנחנו לא מספיק מתקים שיהיה טעם של יין. מציין יין ממש קדשים על היין, לא על טעם של יין. לכן סובר רבי לוי בן חביב שלושה ימים מעת לעת. כל זה, כשיש לה אפשרות להביא את זה ביום סמוקים, להביא את זה יום שלישי, רביעי, יום שבת, וכין את זה לשבת, זה שם אותו בתוך המים, אז יעבור 72 שעות, ערב שבת, תוציאו אותו, וקדש עליו. אבל אם זה לא נזכר, בא ביום חמישי או שישי, נזכר שאין לו יין, ורוצה לעשות יין מסמוקים. מה לעשות? זה אין שלושה ימים מעת לעת. איך יקדש עליו? יש לו הצעה טובה. כך כותב הגאון משכנות יעקב. אם קודש אותו, דח אותו במדוכה, מוציא, שם אותו בתוך המים, שורה אותו, ואחר כך, אחרי ששרה אותו שעה, שעתיים, ייקח אותו בתוך מסננת, יצחוט אותו. זה מוציא את כל הדבר שיש בפנים. אז זה מותר. ומתאר, שם רבי דוד בן חביב מדבר, שם מים. וכך את המים, עושה אותם יין. זה צריך זמן גדול, שיתאם טוב, ייקח טוב את הטעם. אבל פה, שהוא בין כה וכה, לקח או מקרר, מקסר, או מדוכה, אז הוא עושה את כל... כל הלחלוחית שלו בו. וזה שחט אותו יפה, אז יש בו כל הכוח של הסמוקים נכנס בתוך המים. כך כותב שמשכנות יעקב. בספר בירית כהונה כותב כך המנהג פשוט, כמו משכנות יעקב. באים מהרבה אנשים ויש סמוקים יום שישי. ונוסעים לעשות אותו יין, לשבת. אין שלושה ימים, מה יעשה? אז לכן דח אותו במדוכה
אחרי שידוך אותו, הוציא את הנח רוחית שלו. שם אותה בתוך המים, אחר כך שם אותה בתוך המסננת של בועד, מכניס אותה וסוחט אותו יפה, זה יעים. צ'אס, יעס כבר. זה עניין של השעייה של היין. זה התיכון. עכשיו יש עוד דבר. רבי לוי בן חביב אומר, יש לנו דין בפוסקים ביורה דעה קוף חף גימל. זה עניין דין יין נסך. גוי שנוגע ביין, יין נסך. אסור לשאות את זה. אם זה ערבי נגע ביין, אסור בשתייה. מותר בהנאה. מה זה בהנאה? ימכור אותו לגוי. ימכור אותו לנוצרי, אותו זה מותר בהנאה. אבל אסור בשתייה. אם זה נוצרי נגע בזה, אסור בהנאה. ישפוך אותו. בתוך בית כסה. אסור להנות ממנו. או לתת את זה לפני הבאמה שלו. יש לה חמור, רוצה לתת לו את זה. זה אסור. אסור, זה נהנה ממנו. במקום שייתן לו מים לשתות, תן לו זה לשתות. החמור נהנה מזה, יהיה טעים. אסור לזה, אסור בהנאה. כן, יש הפרש בין שעיני לנוצרי. נוצרי עובד עבודה זרה. יש מעינים לא עובדים עבודה זרה. הם מעידים, השם אחד, שמו אחד. הם מעידים על זה. לכן, כמו שאינם עובדים עבודה זרה, היין, נסוך היין שלהם, אוסרים בשתייה, לא בהנאה. ולמה עשו בשתייה? אני לא מנסח עם יין. גויים, נוצרים, שנסחים את היין, אסור גזרה משום יין נסך. אבל יש מעניינים, לא מנסחים יין. אסרור בפני בשום בנותיהם. דיינו, אם ישתה, מותר לו לשתות יין עם גוי, ישתה זה, ייקח ממנו, ייקח זה, נהיה קרוב דעת ביניהם, מחר מחרתיים, ייתן לו את ביתו. ביתו של מוחמד, ייקח אותה לאישה, זה אסור. בשום בנותיהם. לא יהיה קרבה ביניהם. ואתם רוצים להרחיק אותנו מהם, לכן אמרו שעשו בשתייה. זה ביין נסך. דין יין נסך, יש לנו דין שכתוב אותו כל הפוסקים. אם אדם יש לו ענבים, שחט אותם, נעשו יין. יש מעורב. הזגים, ההרצנים של הענבים עם היין. איך שחטים? שחטים אותם בפנים. עכשיו נשאר. טוב, יש, זה יין. אבל אין עליו תורת יין עד שימשוך את היין מן הצמוקים. אם נשאר מערבה בו צמוקים וזה, זה לא יין. מתי יהיה יין? אחרי שאתה סוחט, לוקח את היין, מסנן אותו, לוקח אותו, נעשה יין לבד. משכת אותו בתוך החרצונים. אבל אם שמעורב עם החרצונים, עם הזגים שלו, זה לא יין. זה מפורש הפוסקים. לכן, אם גוי נגע בזה, בתערובת של הצמוקים, עם הזגים שלו, עם החרצונים שלו, ונגע בהם, זה לא נסך, זה עדיין כשר. כגון פעמים שמים, שיקבל טעם טוב של היין, שים אותו כמה ימים. אחרי יום אחד, הזגים והחרצנים צפים למעלה. ויש גוי משרת. בא רואה שהחרצן למעלה, יש לו מקל, מוריד אותם למטה. כדי שימשיכו, נותנת אותם שלהם בתוך היין. זה לא אסור. מותר. למה? לא בשך.
את היין מהסמוכים. עדיין לא נהיה עליו תורת יין. מתי יהיה תורת יין? אחרי שיהיה יין תלול בלי תערובת של החתני והזגים. זה הלכה. בא רבי לוי בן חביב ואומר, כל זה נכון לגבי ענבים שעשה מהם יין, אבל סמוקים אפילו אם שנה אותם 3 ימים ונעשה טעם יין, אפילו לא מושך עדיין את הסמוקים משמע, סמוקים הם בעצמם נאכלים. ילדו מן החתנים וזגים, ולכן אם נגע גוי שמה, זה יהיה נסך, אסור. וגם אי אפשר לברך על זה בורא פרי הגפן, עד שיפריש, לדעת רבי דוד בן חביב, זה נקרא שמו יין גמור. אם נגע גוי, הנה נסך. אף פי שלא הפריש את הפסולת של הסמוקים בתוך היין. כך הוא אומר, מגן אברהם הביא אותו להלכה, תורי זהב הביא אותו להלכה. פרשו יש פירוש בדברי מרן בשולחן ערוך, סימן ר"ב, בעניין הברכה. והם הביאו אותו, העתיקו את רבי בן חביב, שיש הפרש בין ענבים לסמוקים. ענבים, שחט אותם, ומערבבים, החתנים והזגים, זה לא יהיה יין, עד שימשוך. גם עניין ברכה, אם לוקח ככה עדיין מעורב בו, ולוקח נושא לשתות מעט, ולך שהכל, לא יברך כל הפני הגפן, זה לא יין. לא נוכל יין עד שימשיך את כל היין מתוך החתנים ויהיה נקי מכל דבר. שם אותם בתוך משננת, סוחט אותם, יש לו יין גמור. כך זה דעת רבי לוי בן חביב. ולכן במצרים שם אין יין, אין יקב, אין שום דבר. מה עושים אנשים בשביל קידוש? לוקחים סמוקים. פשוט היום עושים סמוקים. עושים סמוקים, דחים אותם במדוכה, אחר כך שמים אותם בתוך המים, שרים אותם מים, אחרי שעתיים שלוש, סוחטים אותם. אומר, אם גוי נגע ביין של הסמוקים האלה, לדעת רבי לוי בן חביב זה נסך. נסך. למה? לא צריך להפריש את היין מהסמוקים, פסולת של הסמוקים. אז אחרי באו אנשים והרערו, הרבה אנשים שמים את הסמוקים 10 ימים יותר, כדי שיכנסו טוב את הטעם, שימו את זה הרבה זמן. וזה גם כן לפעמים ספים, ספים מהסמוקים. בא גוי, לוקח מקל, מערבב אותם. באו ערערו עליהם. הנה כותב רבי לוי בן חביב, אפילו לא מושך את המים, היין, בתוך הסמוקים, בתוך הסמוקים, זה נקרא שמו יין, ומנסך, זה אסור. שאלו את הרב חידה, הוא היה עבדים במצרים, תקופה מסוימת. כן, שאלו אותו. אמר להם, כל אלה הפוסקים שאמרו שבסמוקים לא צריך למשוך את המים מהסמוקים, כולם לא ראו, מרן כתב בכסף משלי בפירוש, פרק י"ז מהלכות מחלות ספירות, שכשם שבענבים לא לקחה תורת יין עד שימשוך מהיין מהפסולת, מהחתנים והזגים, ככה דין בסמוקים. כל עוד הסמוקים שאין בפנים, אין עליו תורת יין. ממילא, הגוש מערבב, מערבב כמו מערבב, מערבב מים. זה לא כלום. זה לא עושר. וישיב להם את המנהג, שהם נוהגים יפה. היו נוהגים, שינו אותו 10 ימים יותר, כדי שיקפס טוב את הטעם. למה יחכו עד רגע האחרון? שימו אותו בתוך חבית, וזה נשאר שם 10 ימים, 20 ימים. רק צריך
הארצנים, אלו צפים למעלה, צריך להוריד אותם. אם בא גוי והוריד אותם, זה לא יהיה נסך. למה עדיין לא הבדילו את המים בתוך זה. לכן, זה ככה ההלכה. עכשיו יוצא לפי זה, אם אדם לקח צמוקים וסחט אותם, שם אותם בתוך מים, לא הפריש אותם. צמוקים שקעו למטה, נשאר למעלה יין. הוא רוצה לברך את זה ברף לגפן. מה הדין? לדעת לבן אביו, כן, יכול לברך. וההלכה לא כך. מרן אומר, כסף משנה, כשמש הענבים לא נקרא יין עד שיבדיל אותם, יבדיל בין המים ובין הפסולת, חצרנים והזגים, כך מגנן צמוקים. כל עוד הצמוקים בפנים, אינו רשאי לברך ברפל הגפן. ידעי ענת הגפן. אחרי שיפריש את המיס הזה שהתאבה בתוך הצמוקים, שמותה בתוך מסננת, מסננת אותם, והיין נבדל לבדו, זהו יין. אז יכול לברך עליו ברפל הגפן ולקדש עליו. יש עוד דבר, יין מפוסטר, פסטרו אותו, הפסטור, זה שמים אותו, סגור הכל, מגיע החום שלו 70 מעלות, 80 מעלות, והיד, אם תשים היד, יקווה עבד, יד שולדת בו, ונאמר להם את זה, כן, שמים אותו, מרתחים אותו הרבה זמן, ואחר כך, למה עושים זה פסטור, למה עושים? הם עושים, אומרים, טעם, יש טעם של היין, זהו. אבל העיקר עושים את זה בשביל להציל מגוי שנגע בו. אם נגע גוי ביין, יהיה נסך. אם עדיין, אם זה מפוסטד, מבושל, אין עליו תורת יהיה נסך. וגמרא מספרת בעבוד הזרה, דף כ"ט, שמואל היה בא שותה יין, היה לפניו יין. בא, היה גוי בקי בחוזה בכוכבים, היה בא מדבר איתו על בין הכוכבים. בא לדבר איתו. הזמין אותו שישתה. אז הוא פרש. לא, זה יהיה נסך. הוא יודע שיהודים לא שותים. מיין שנגע בו גוי, אבל לא פותר לך, למה זה יין מאושל. יין מאושל, נדע בו יין נסך. אז דקה בשעתה. כן, למדנו, הלכה למעשה. יין מאושל, לא נעשה יין נסך. כך פסקו כל הפוסקים. יין מאושל, זה אין אותו נסך. כותב מרן בבית יוסף. מה זה כשהוא מבושל? שהרתיח אותו שנהיה יד שולטת בו. יד שולטת בו 50-60 מעלות, זה בוודאי יד שולטת בו. כל שכן 70-80, הפסטור זה 70-80 למעלה. לכן זה נקרא שמו יין מבושל. אם גוי נגע בו, לא יהיה נסך. או בא גוי מוזג, פעמים, הוא ערבי, והוא מלצר שם. לוקח מהקבוק של היין, מוזק לאורחים. זה יהיה נסך? לא. למה זה מושל? מפוסטר. רוב היינות בארץ ישראל מפוסטרים. רק יש מעט שלא מפוסטרים אותם. אבל הרוב יין מפוסטר. זה מפוסטר זה מושל. עכשיו יש לנו מחלוקת גדולה. מה הדין שיין מבושל? האם מברכים עליו ברפל הגפן או לא? יש גמרא, מסכת בבא בתרא, דף צדיק זין, אין מקדישים אלא על יין שראו לנסך אותו על גבי המזבח. נסך שחל להשם. היו מנסכים יין, אחרי שהיו מקריבים את הקורבן, ומנסחים שם יין. ואחר כך אומרים,
הלוויים אומרים שירה על הדוכן. אין אומרים שירה, אלא על היין, שנאמר, והיין ישמח לי בבינוש. משמח אלוהים ואנשים. לא אומרים שירה בבית המקדש, על הקורבן, עד שישרחו את היין. כן, זה יין. נשכח גבי המזוויה. לא מקדישים, רק על יין שראו את גבי המזוויה. שזה גמרה. מה הכוונה? מה בא למה של... זה יין פסול. גמר, יין שהיה מגולה. או יין שיש בו ריח רע. ריח לא טוב. כמו שהענבים לא יהיו רקובים, לא יהיו טובים, יש בו ריח רע. זה פסול לקדש אותו. ככה לך. יין מגולה בזמנם היה נורא והיום. היו נחשים הרבה. היו, הם מתים על יין. נחש מת על יין. אפשר לשתות יין. וכן, לכן ממשים אותו מגולה, בא יין, זה הנחש, שותה יין. מי שותו, סכנה, מי שותה מהיין הזה. למה הוא, הנחש, דרכו להקיא את הארס של השיניים שלו בתוך היין. מי שישתה, ימות. הגמרא אומרת, מעשה, חבית יין מלאה, והיו שם נחשים ונכנסו ושתו מהיין הזה. אנשים לא ידעו, היה מגולה, אבל הם לא ידעו. שתו, שתו 9 ולא מתו. העשירי שתה באחרונה, מת. למה? יש מיני נחשים. יש נחש גבור חזק, כשהוא פולץ את הארס, מגיע הארס למטה. פולץ אותו, שוקע למטה. מי ששוטב מהיין הזה, מת. למעלה, אין ארס. יש נחש שהוא זקן, טמבל, אין לו כוח. הארס שלו צף למעלה. העניון, מי ששוטה אותו, סכנה. למטה, לא. מספר את הגמרא, היה אחד שהיה צמא בערב עם הכפורים, ואיך כנס עם הכפורים בלי שתיית מים. לא היה לו, היה לו יין, והיה מגולה. אמרו לו, תשמע, זה מגולה, לא תשתה. אמר, זכות עם הכפורים מגן עליי. אני שמוכר לשתות. שאתה באמת. כך היה שם מצב קשה. היום, ברוך השם, בערו את הנחשים. לא מסו נחשים בינינו. יכול לקרות איזה אחד חצוף עד פנים מגיע. אבל כולם בורחים, לא נשארים. מקום של יישוב. שנה המצב. לכן היום דבר מגולה, לא נאסר. אפשר לשאול אותו. למה לא מסוי נחשים? כך כתב מרן. כן, עכשיו, היין הזה אמרנו שהנחשים שותים ממנו, ויש שם הגמרא מעשה. מעשה. היה חבית מגולה, עושים לשתות ממנה, באונייה. היה רב שמואל, ותלמידו רב יהודה, יושבים על ידו ורואים נחש נכנס בתוך הים ושוחה בתוך הים צריך להגיע לעונייה אתה אומר, ריח יין אמר לו ידידי קח כוס מים תשפוך בתוך היין זה יהיה מזוג בלי מזוג לא ישתה זה רק רעש עסקה, שקח מים מסבך אותו, היין, הלך חזר. ראית? יין מזוג. בקשה גמרה, שומע בעצמו אמר, יין מזוג גם כן, יש פה סכנה. יין. כן, יש פה סכנה. אם אין סכנה לנחש, אלא הוא לא מסכן את עצמו, שוטף. אפילו יין מזוג. בדיעבד. אבל... אם רואה יין מזוג
למסור את עצמו בשביל זה, לבוא לתוך הים וככה, שמי יטבע. זה לא, זה לא נכנס. לכן, זה לך שרש, מזגו את היין במים, ברח, חזר. זה דברי הגמרא. בזמנם היו הרבה נחשים, היו בעיות האלה. גם עכשיו, טוב הדבר שלי מגולה. כל דבר גינה, חלב, או שמן, או יין, כאלה, לא יעשה אותם מגולה, לא טוב. אלא אם זה משם אותם בתוך המקרר, זה אין דבר. אבל אם זה בחוץ, נעונה משתדל לחסות, שלא יהיה מגולה. גם שמי פול בו דבר מאוץ. זה לא, לא, לא קרה, נחש. לכן, יותר טוב, שישים לב, כל דבר שמשרים בלילה, יהיה מחוצה. יהיה איזה כיסוי. לא ישיר דבר מגולה, גם עכשיו. כן, יין מגולה, פסול לקדוש. למה קדושים בו? זה אומרת הגמרא. יין שראו נזח לגבי המזבח. יין המגולה, זה פסול. למה? הכלבי הוא נע לפחתיך. היצחה הוא יישא פניך. דבר שמקדים, מביאים לשר, למלך. מגישים דבר טוב, ומגישים דבר שהוא מאוס. בגולה נהיה מאוס. לכן, לא מגישים אותו לפני שר, לפני מלך. אתה תגיש אותו, תיקח לך את היה ישפוע על פניך. אתה זה, מכבד אותי? הכלבים לא לפחתיך. פחתיך זה פחה, פחה שר. יוצאך, שר פניך, להגיש לפני הקדוש ברוך הוא, דבר שהוא טוב. כן, לא בנסחים, יין מגולה אגבי המזבח, או יין שריח רע, פסול, נסח בו. אז אומרת המשנה, אין נסחים, אין מקדישים, אלא יין שראו נסח בו אגבי המזבח. בר אמר וכאן ואמר, אנחנו נוהגים פוסקים, שלא לקדש על יין שיש בו דבש. ואתה מקדש, אסור, כל שעול וכל דבש, לא תקדש למנושה להשם. אז לכן, אם יש בו דבש, זה פסול. נזכר בו אגבי המזבח. כן, לכן, היינו פוסקים שלא עושים קדוש על יין שהוא מתוק. יש בו דבש או סוכר, זה פסול. כותב זה הרמב״ם. חוקים עליו האחרונים. הרמב״ן, הרשב"א, חוקים עליו. אומרים, הגמרא לא מעטה רק דבר שנעשה בו גריעות, כמו יין מגולה, או יין שחור רע. זה פסול מצד עצמו. אבל כאן מטעם דבש, מה יש דבש? זה נהיה יין משובח. אלא התורה אסרה. סוף או דבש לא תפתירו להשם. זה לא מחמת גריעותה של היין. מחמת סור, נקודה אחרת, אם דבש להקודש ולכו. זה, לכן הם חורקים. יין מתוק ששם בו דבש, מותר. בא הרשב"א והביא ראיה גמורה לזה. מאיפה? ירושלמי, פרק הרבה פסחים. כתוב שמה, יוצאים ידי ארבע כוסות ביין קודיטון. אז זה קודיטון, שליש יין, שליש דבש ושליש פלפלין. מין, ככה זה שווה ריח טוב, ככה. קוראים אותו בהרת, בערבית אומרים בהרת. זה כמו פלפל עגול, אבל זה היה פלפלים טעימים, מתוקים. שימו אותם בפנים, עושים אותו יין על הכיפק. זה קודיטון. שליש יין, שליש דבש, שליש פלפלים. וכי ליל פסח לא עושים קדוש, מה זה ארבע כוסות? כוס הראשון זה קדוש. וכי משמע שמותר לקדש על יין שיש בו דבש. ככה לך. זאת אומרת, יין מתוק. למשל עכשיו, מיץ ענבים, זה מתוק. כן? מותר. ככה אמר רבה.
שוחט אדם משכול ענבים ומי עליו קדוש היום. טוב, זה טבעו, לא שיבו דבש. לכן גם הרמב״ם יודע שזה מותר. אגב פנים, יין ששם בו סוכר כדי לטעים אותו. יש אדם לא אוהב לשתות יין ככה, זה שיין שולחני, זה לא טעים, מריר אליו. אז מה הוא עושה? שם בתוכו איזה סוכר הזית או סוכר, ובוחש אותו, נהיה מתוק. אז אפשר לשתות אותו. הוא נוהג לשתות אותו. אין בזה אסור. הלכה לא כמו הרמב״ם. הרמב״ם עשה לזה בהחלט. זה לא מלח לו. הרבה גאונים ככה כתבו. אבל ההלכה מסכים שמותר לצאת ביין מתוק. הגמרא שאלה, איך מותר לשתות מיין של מיץ ענבים, סחט אותם בערב שבת? זה לא נהיה שחר. בבית המקדש, הם מנסחים יין נסך שחר. מה זה נסך שחר? לוקחים שחר ערק? לא, יין שמשקר. זה נסך שחר. לא עושים נסוך, רק על היין. זה ברור. אלא יש יין נשן, זה יש משקר, זה טוב, זה בשביל מזבח כשר, זה נסך שחר. כי עכשיו, כוס הענבים, שחטת אותם היום, זה משקר, תשתה כמה כוסות וכמו שום דבר, כמו מים. כי אין למה מותר, זה לא מחמד גרעות, הוא לא משקר. זה כך טבעו, אחרי ששוהים אותו בתוך חבית כמה ימים, 20 יום, 30 יום, אחר כך מקבל את החיזוק של השחרות. כי זה קשיר. לכן, שוחט אדם שכל ענבים, ואומר עליו קדוש היום. יש כאן שאלה, מרן כתב, מותר לקדש על יין מבושל. מבושל זה מפוסטר, כמו שאנחנו עכשיו מפסטרים אותו. מותר לקדש עליו, אבל יש איזה מחלוקת גדולה, זה דבר מוסכם. הרמב"ם פסק, יין מבושל, ברכים עליו שהכל, ואסור לקדש עליו. הוא לא מדעת הוא אמר את זה, ככה דעת הגאונים, רב פלטו גאון, רב סמח גאון, רב היי גאון, אלה גאוני עולם. כולם אמרו שזה פסול, אסור לקדש עליו, זה ילך בעקבותם. בא הריף, רבו של הרמב״ם, וכתב גם כן, יש לו תשובות, הריף התפסו לפני 150 שנה. כן, כתוב שמה, יין מבושל, ברכים עליו שהכל, ואסור לקדש עליו. בפירוש, כמו שאמר הרמב״ם, תמיד הרמב״ם, הוא מתלמידיו של הריף, הולך תמיד בעקבות רבותיו. כן, נמצא, הריף והרמב״ם סוברים שלא מקדשים על יין מבושל, ולא ברכים עליו ולא פרי הגפן. יש לנו כלל, מרן כתב את זה בהקדמה של החבור שלו. דע לך, יש לי שלושה שהם עמודי הוראה. מי השלושה? הריף, הרמב״ם והראש, הראש רבנו אשר. אם שניים מסכימים דעה אחת, אני פוסק את דבריהם. כמו שיש שלושה דיינים, שניים אומרים כך, ואחד אומר כך, אני הולך אחרי הרוב. הרוב הם הריף והרמב״ם. אם הריף והרמב״ם דעה אחת, אני פוסק את דבריהם. ככה אתה מרן. כי עכשיו, זה היה עם הוישל, יש לנו הריף והרמב״ם שכתבו שזה, שהכל נהיה בדברו, ולא בקדושים עליו. איך מרן פסק? מותר לקדוש עין הוישל. בזמנו של מרן, תשובות הריף היו בכתב יד, ולא הגיעו לידו.
זה נתפס רק לפני כ-200 שנה, לא לפני. מורן היה לפני 400 שנה. הוא לא ראה שבת עריף. לכן זה לא פלא שהוא פסק כמודעת נגד דעת הרמב״ם. ראה הרמב״ם חשב הרמב״ם יחידי. הוא לא ידע דעת עריף. עכשיו אנחנו ברוך השם ידענו. יש לנו שבות עריף, תפיסו אותם. ושם כתוב שלא מקדשים עניו ולא מלכים עניו ברפת הגפן, אלא שהכל. אז איך אנחנו נעשה? עכשיו יאים פוסטר, זה יאים מושל. כי כתב מרן, מה זה נקרא שמו הוא יאים מושל? כל שהגיע לרתיחה שהיא יסורדת בו. יסורדת בו זה 50 מענות, ודאי יסורדת בו. מסכים שמה היד? קווי היד. כן? איך מותר לקדש? בעיה, יאים פוסטר. אם יש לך עינו מפוסטר זה טוב, מנחה, רק כי רוב העינות בישראל יעינו מפוסטר. הכל מפוסטרים, מפוסטר זה מושל. כי איך לעשות? כן, הוא מראה גם כן, יש עליו פלא. למה לא חושש דעת הרמב״ם, צדק ברכות להקל. הוא אומר צריך ברך שהכל, הוא כתב ברך ברפת הגפן. למה לא חושש לו? וכל שכן, שראינו גם עריף דבר ככה, זה קשה. התשובה על זה, יש לנו דין שכל ירק או פרי שנאכה כמו שהוא חי, מברכים עליו את ברכתו. ואם בשל אותו, ירד בדרגתו, מברך שהכל נהיה בדברו. למשל מלפפון. מברכים עליו בפרי האדמה, כולם יודעים. לפון חי, מברך בפרי האדמה. אבל זה, לא אוהב את זה חי. הלך ובשיל אותו. שם אותו בתוך מרק ובשיל אותו. תרקח, אין לו שיניים אולי, ואחר שם אותו בתוך מרק. תעמו פג. עקר הטעם של המפרפון, שהוא חי. שם אותו בתוך מרק. ודוריה. זה נאכל חי ולא מבושל. כשהוא חי, בורא פרי אדמה. מבושל, עושה לכל עתיך, מברך עליו שהכל נהיה בדברו. כך זה. יש דברים להפך. כשאוכל אותו מבושל, זה טעים. כשאותו חי, זה לא טעים. נגיד למשל, לוביה. זה, בשוכנים, זה ראש שנה. זה, תיקח, תאכל אותו חי, לא טעם ולא ריח. תבשל אותו על הכיפק, כן? כשזה מושל, ברך אדמה. כשהוא חי, מתחשק לו לבעתך שהכל יהיה בדברו. תמיד הולכים אחרי דרך הדבר, כמה שהוא יותר טוב. תפוח עץ, הולכים על הבורא פרי העץ. אדם מפונק, הלך ושיל אותו, שם אותו עד שהתבשל, ירד מדרגתו, ברך שהכל נהיה בדברו. חן, ככה יושב בזה. אז אומר, כותב מגן אברהם, אם אדם לקח דבר שהוא חי, שברכים עליו על הפרעץ, והוא בשיל אותו, ואחרי שבשיל אותו, בא לאכול אותו, מה יברך? אמרנו שהכל. אומר, נכון, זה אומר שהכל. אם בירך בורא פרי העץ, יצא. לא אומרים זה ברכה לבטלה, לא? לא, כי באמת הוא עץ. רק ירד מדרגתו, טוב, אתה מעלה אותו, לא נורא. אם בירך בורא פרי העץ, לא הוציא שכר מהפה שלו. לכן, אמר בורא פרי העץ, יצא. בעל מה אם אדם מברך אדמה שהוא אדמה מברך פרי העץ, לא יצא. לוקח מלב אפון, מברך מברך פרי העץ, זה לא יצא. זה שכר. זה עץ, זה לא עץ. לכן, צריך לברך אדמה. מברך העץ לא יצא. אבל כאן, זה יהיה מעקרו, תפוח. זה יברך עליו בפרי העץ. רק מה? הוא בשל אותו.
נכון, ירד דרגתו, אבל זה לא שקר. רפראי זה ההסבר, ושזה מותר. לכן, אם יש דבר שנאכל, גם חי וגם מבושל ומסופק. מה יותר טוב, חי או מבושל? בספק ורק אדמה. למה? שומע איזה דבר שהכל. כיוון שבדי עבד, בירך על זה, בורא פלאי ברכתו, יצא. אז גם כן, כשיש לו ספק, בכל ברך ברכתו. יותר טוב, ברכה שהיא מבוררת, שהיא מיוחדת. לא יעשה אותה שהכל. שהכל על הכל יצא. זה לא ברכה. זה ברכה של עמי הארץ. כל דבר, שהכל אדרבו כל. כל דבר יוחד. זה, אכן הוא מלך. אם ברך בדיעבד, יצא דיעבד. עכשיו, זה יין. ופסטל אותו, בשל אותו. אבל זה לא יין, זה יין. אם ברך בורא פרי הגפן, אפילו שאותם שאומרים, צריך ברך שהכל, אם ברך בורא פרי הגפן, יצא. לא, זה לא שקר. אמר שקר, זה פרי הגפן. מה אתה עושה ממנו? לכן, וזה לא אומרים, צריך ברכות להקל. צריך ברכות להקל, אומרים, כשהדעת שנייה, זה ברכה לבטלה. פעם זה לא ברכה לבטלה. כולם מודים. תחתך אליי, ברך שהכל. והם מודים. אם ברך בורא פרי הגפן, יצא. למה? זה יין. זה לא שקר. לא אמר שקר. זה התירוץ. אבל עדיין יש בעיה בזה. למה מרן לא חשב? לפי שראינו, הרי"ף והרמב"ם, אומרים שהכל. אז למה אנחנו נברך ברא פרי הגפן? לכתה אלה. יש עוד ספק. הבעירי אומר, מה זה יין מבושל שבשל אותו כל כך עד שנייה כמו דבש? נהיה סמיך כמו דבש. יין מפוסטר נעשה דבש ולא בטיח. עדיין יין כמו יין. יש הרבה לא מרגישים כלל. אם זה מפוסטר, אם זה לא מפוסטר, תשתה יין. לכן, בקצורה כזאת, יש ספק ספקה. שמי הלכה, כהרמב"ן והרשב"א והצוות, שאומרים שהיין מבושל לברך ברכתו. ברא פרי הגפן, ומקדשים עליו. אי אתה מצליח לומר שהלכה כמו הרמב״ם בשעתו, שזה לא מברכים עליו ברא פרי הגפן? שמי הלכה לא נקרא יין מבושל עד שבשל אותו כל כך שיהיה סמיך כמו דבש. אז ספק ספקה. קושי ספק ספקה, לא אומרים ספק ברכות להקהיל, זה מותר. לכן יפה לנו עושים שמברכים על יין מפוסטר, מברכים בורא פרי הגפן, וגם מקדשים עליו שיש להם על עצמו. נאמר פרשת שבוע. עשיו רשע, רוצח, מנוול. והיה גונה לעתו של אביו, ויהב יצחק את עשיו, יצייד בפיו, יצד אותו בפיו. אומר, כסד מעשירים יטייה את התבן ואת המלח. איך עושים לו מעשיר? איך מעשיר? מה השאלה? מה השאלה? הוא אומר לעצמו כל כך חסיד. אומר לו, אבא, תראה, אדם שעושה מעשיר בפירות, מירקות, מחיטים, הוא עושה, נכון שהוא לא מעשר, אבל באמת יותר ממעשר. למה? החיטים, אתה זורע קילו, יוצא לך 10 קילו. אחר כך, אתה לוקח מה, לוקח, אז זה איש לך למטה, פסדת קילו אחד. כשאתה מוציא מעשר, זה לא מעשר, זה יותר. למה? תוציא מה שהיה בארץ, וכן יהיה לך יותר. אתה לא יכול מוציא 10 קילו, מוציא קילו.
אבל זה לא קילו אחד, כי למטה אתה זרעת קילו, אז זה יותר. כן, המלח, זה לא זרענו ולא שום דבר. לכן, אולי צריך לתת לא 10, זאת 11. וככה מדגדג כמה צפות. חריף זה, נכון? שאלה טובה. יחשב אותו צדיק. הוא היה נבל, רשע. והוא עשה בן השדה, והוא עייף. למה היה עייף? הרג נפש. הרג נפש, לכן היה עייף. רס ברח, כדי שלא יפגעו בו הקרובים של הנרצח. גואל אדם, בואי יפגע בו, ברח. וואח. תושב, תושב, ברח. לכן עייף. הרעיתני נע מנה אדום. מה זה רעיתני? אין לי כוח אפילו לאכול. אני אפתח את הפה שלי ותשפוך בתוכו. כמו מרעתים את הגמל. איך מרעתים אותו? הוא פותח את הפה והוא שופך בתוכו. ככה אני, אין לי כוח לאכול. אני אפתח את הפה שלי ואפשר לזרוק את האנשים בתוך הפה שלי. תראה, נבל הזה. ובזאת הבכורה. אמר לו ליעקב, אתה לומד בישיבה אצל שם העבר. ידעם שהוא בכור, מקריב קורבנות. מה יש בו במעלה הזאת? אמרו, מעלה, אבל יש בה הרבה בעיות. ושותה יין חייב מיתה. שותה יין. וילך מקריב קורבן, חייב מיתה. משנה, כתוב. או פרוע ראשו, גם כן, ואחר כך הלך לקורבן, היה מיתה, כמו שכתוב. אז לכם, אל תפרעו ולא תמותו. אם תפרע, תמות. ככה יש בעיות כל כך, חייבים מיתה, אני אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ככה זה יצא. זה תפטר אותי ממנה. אבל, במקור את מכורתו, בכסף. ונתן לו נזיד, נתן לו זכנבות, ואחר כך ויוכל וישת, ויעקב וילך. מה חדוש? מה אומר הפסוק ויעקב וילך? ודאי, אחרי אדם חמש אותי, עולה. אלא, היה חושב, הטמבל הזה, זקן, התמים הזה, רמתי אותו. בחרתי לו דבר שזה לא שווה כלום, קחתי איך, מלא את הבטן שלי מהאנשים מהתפשיש שלו. אבל שלא יתערט, קם תקף מיד, רק גמר, יאללה הלך, ברח. וחתה בסבאת, הוא ברחת, כך כבר, ברח. זהו ביקוב הילה. היה פוחד שיעקב אבינו יתערט, כי הוא רק חשב שרמת יעקב. זה מה שווה הבכורה הזאת? כלום. ואני אכלתי ושבעתי מנת הבטן שלו. לכן, ויעקב וילך ברח. רבותינו אומרים שהוא הרג נפש. כתיב לך והוא עייף. וכתיב אותם, עייפה נפשי להורגים. כן? עוד אומרים רבותינו שהוא הרשע הזה, הרחק של איש את איש. וזה נעמה, אנס אותה. כמה עבירות שעשה באותו היום. יש סיפור, מעשה, היה רב גדול אחד, חכם, פילוסוף, בקי באביות העולם. המלך, גוי, היה אוהב אותו. למה מהחכמה שלו, כל דבר מתייעץ איתו. איך היה יהודי הכלכלה, יהודי הכל, יהודי הביטחון. הוא לא צריך לקחת את ברק, את שטייניץ, לא צריך. יש לו זה, יש לו יהודי הכל. כל דבר מתייעץ עמו. בעיני כלכלה הוא מצוין, בעיני ביטחון מצוין. אצל הכל מיני עצות טובות,
שלונים על הדעת, ויוחיב אותו מאוד. כל פעם שהיא בא, מחבק אותו, מנשק אותו, אבל היו מדברים לפעמים, סוחים מהעניין, מדברים על התורה. אומר לו פעם לרב, אדוני הרב, למדתי פעם בתלמוד שלכם, שם כתוב, הרואה כדרב החלום, יספה לשלום. עכשיו נתניהו, אם ראה כדרה, יאללה, מחר יהיה שלום. מה הקשר בזה לזה? אמר לו, תשמע חביבי, אתה יודע, המים והאש לא סובלים אחד את השני. יש מים, ואתה תשפך אותם על האש. או האש תחבא, או שהמים יתאדו. תשפוך מים על האש. אפשר שיהיה להם קיום שניהם ביחד? מי עושה שנה ביניהם? כדרה. שם כדרה, שפך שם המים, שם אותה על האש. האש נשארת והמים נשארים. לכן, עשו שנה ביניהם, עשו שנה בין האש והמים. אז ככה גם כן, רואה כדרה בחלום, יספה לי שלום. עכשיו תאמרו לנתניהו, שיראה כדרה בחלום. יום אחד, גם כן נכנס כדרכו, שעשים יחד. שואל אותו המלך, אדוני, אני למדתי אתמול בתלמוד שלכם ומאוד חרה לי. מה חרה לך? תלמוד שלנו עושה כעס? כן אדוני, אני למדתי בזכר בבא בתרא דף ט"ז, שם כתוב באותו היום שבא עשיו ואמר אתן אליו בני אדום האדום הזה, עשה חמש עבירות, רצח נפש, הרג איש את איש, כל הדברים האלה. איפה כתוב הפסוק? כתוב סך הכל עייף. אדם נניע עייף? אומרים, עייף זה הורג, זה רוצח. מה זה? אחים שלכם שונאים את עשיו. יאללה, מתחילים עליו כל מיני דבריו, שונאים עליו. ואיפה כתוב? הפסוק לא כתוב. לעומת זאת, דוד המלך, כתוב בספר שמואל, שהוא חטא, לקח בת שבע, הייתה אשת איש, בעיר הבותר אומרים, כל האומר דוד חטא, אינו אלא טועה. שלמה, שבת שבע קיבלה גט, אוריה יצא למלחמה, כל היוצא למלחמת ודוד, כותב גט לאשתו. למה? אולי יקחו אותו בשבי, ויצייר עגונה. לכן הוא הייתה יותר גט. כשחוזר במלחמה חי, חוזר עד פעם מקדש אותה, ויושבים ביחד. כך כתוב. כן, איפה כתוב בשמואל כתוב גט? איפה כתוב גט? כתוב שהיא אשתו של אוריה אותי. ולקח אותה דוד. כשהחכמים שלכם אוהבים מדוד, יאללה, מחפים עליו. שונאים את עשיו, מלבשים עליו כל מיני תמות. זה טוב? אמר לו, אני אשיב לך תשובה, לא עכשיו, תשאיר את זה מעט. טוב. והתחילו לדבר בעניין ביטחון, בעניין כלכלה. מדבר עם עיניהם, נותן לו עצות, כך לעשות את זה, כך. הגיע שעת רוח הצהריים. אדוני הרב, תאכל איתי? אתה יודע, אני לא אוכל. תבשילים לא אוכל, תביא לי תפוח עץ, אני אוכל, תביא לי תפוח. קם, קרא את המלצר שלו, קושי אחד, ואינה, אני רוצה לאכול, תביא לי פה את האוכל. אני לא רוצה לעזוב את הרב, הוא אומר לי דברים יפים, טוב, בסדר, אני אביא לך, אבל אני רוצה לכבוד הרב, אני רוחץ ידיים, ואני תראה את ידיים לפני האוכל, כמו דרכם של היהודים. טוב, בסדר. הלך הביא לו, זה הכיור, בריך, שאומרים בערבית,
גילו, וחסלו את כדיו. המלך, יש לו בידו טבעת עם חותם. כשהוא רוצה לחתום, זה ככה ביד שלו, חותם. תהיה חותמת, נוצאת בידו. אז הוא פחד שהתלכלך, יש שם דיו, אז הוציא אותו, שם אותו בצד. שרחץ את ידו, ונגב אותם, והתחיל לאכול. שכח להקעת את המשוחד. כשהטבעת נשארה, הרב ראה שהוא מסתכל ככה, לקח את הטבעת, שם אותה בכיזו. חבא אותה. טוב, אחר כך, הוא משיך לאכול, מדברים על מתחו, מתחו, מתחו. כן? אחרי שגמר לדבר איתו, קרא את הסמלצר, תשיא הכוסות, הצלחות, גמר לאכול. ונכנס מזכיר הממשלה, המזכיר הראשי. יש עבידו כל מיני מסמכים שהמלך צריך לחתום עליהם. מביא לו שם לפניו, אז הוא צריך לחתום. טוב, בא לחתום, אין טבעת. איפה הטבעת? נזכר, אני הוצאתי אותה בזמן שעשיתי, לחפתי את ידיי. אז הוא התחיל לחפש, איפה זה? לא מוצא. הוא אמר כזה, הרשע הזה, המלצר הקושי הזה, גנב את זה. שלח קרא אותו, בוא'נה, איפה הטבעת? אדוני, לא ראיתי את הטבעת. לא ראית ארנבן ונובל, אתה גנב. תגידי איפה הטבעת? והוא פחד, אדוני, לא לקחתי, אני לא יודע. קראת יש לו שני זקיפים, אני מעל ידיו. תקחו אותו, תתנו לו מלכות, עד שיודע. שחקו אותו בארץ, שחקו לקות, לקות בו. אמר להם, הרב, השאירו אותו. המלך תמה. למה אמרת ליושב? אדוני המלך, רק דקה אחת. תוציאו אותו בחוץ. יצאו כולם בחוץ. מוציא הרב את הטבעת, והכיס שלו ונתן לו, אדוני, הנה הטבעת. מה זה? אני רציתי להשיב תשובה על השאלה שלך. קודם כל אני תמה עליך, אדוני המלך, אתה איש חכם. למה לא שאלת אותי? אולי אני גנבתי את הטבעת. אני יושב על ידך. לקחת את המסכיני, את הקושי הזה, והלבשת בו, מי לשאול אותי? אני תמה על השאלה שלך. מה אתה שואל שאלות כאלה? אתה אדם רב, אדם חשוב, ידיד שלי, אתה תגנוב את הטבעת? ודאי שלא, אבל זה קושי הנבל הזה בנו שכנען. כנען אוהבים את הגזל. מרבה העבדים, מרבה גזל. כך אמרו חכמים שלכם. לכן תקף חשקתי בו, שהוא לקח. ועכשיו אתה רואה שאתה טעית. לא הוא גנב את זה, אני גנבתי את זה. ופתאום אחי, אתה לא חשבת בי. ואני אסביר לך. בזה אתה עשית כמו שהרבנים שלנו עשו. מה? אבל מה? אני אזכיר אותך. אתה הקשית למה רבותינו אמרו על עשיו שעשה כל כך עבירות. מה השאלה? הוא רשע, הוא רוצח, הוא נבל. מה אתה שואל? אני אגיד לך מה שאמרו רבותינו. הוא וילך עשיו את ישמעאל. למה הלך לישמעאל? מאחר ריב. הלך אצלו, תראה ישמעאל, תראה מה עשה לך אביך, גרש טעמה הזו ואת בנה. אמרה, האמא של יצחק, מה עשה? גרשו אותך. הוא לקח את כל הירושה, ויתן אברהם, כל אשר לא ליצחק, לקח כל הירושה. אני לא יכול לנגוע באבא שלי. יצחק, אבא שלי, אני לא יכול לפגוע בו, אבל אתה יכול לצרוח אותו, אתה אחיו. קין הורג את הבל, אתה תהרוג את יצחק. ואחרי שיצחק, אמר, הוא יהרוג אותו,
אני אבוא, אני גואל אדם והורג את ישמעאל. אחרי שגורל את ישמעאל, אני גרש שני משפחות. ככה רשע זה, ואין לך עשיו את ישמעאל. מה הלך לעשות? לחרחר ריב. כדי שירצח את יצחק, ויקח לו את הירושה שלו. ואחר כך יהרוג את ישמעאל. זה רוצח מנוול. כל דעותיו הרציחה. וגם מה שאמרו רבותינו, והוא עשה מן השדה והוא עייף, מעשה שהיה כך היה. הוא היה הולך צד. צד צבי, היה מה שיש בדלו. היה יודע על הסוד. צייד היה. בידו רווה, והיה רווה קשת, והוא מרביץ וצד אותם. כסייד בפיו. והנה, יום אחד, היה בתוך בלב היער, בא אליו נמרוד. מה אתה צד? זה היער שלי. מאיפה היער שלך? אלא שם בית אביך, אביך הזה, זה כל אחד יכול לקחת. זאת אומרת, לא, זה אומר, כן, זה אומר, כן. בסוף הסכימו ללחם דוק רב. לעשות יום אחד, מלחמה אחת עם השני. מי שינצח אותו, כן, קבעו זמן. תבוא ביום כך, אנחנו ננחם. בא הביתה, מספר לו ליעקב אבינו. יעקב אבינו אומר לו, תראה, לא תוכל לו. למה הוא לובש בגדים של האדם הראשון, בגדים החמודות. אלה בגדים שעשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון. ויעש השם אלוהים לאדם ואשתו קוטנו חור וילבישם. וכשהיה נמרוד יוצא עם הבגד הזה, היו כל העופות ובאים לשם, צדו אותם בלי תלחה. כן? וככה יהיה לובש. אתה תראה, זה יש לו כוח, סגולה, מחזק את האדם, הבגדים האלה. נמרוד, הוא בא תמיד הבגדים האלה, נצליח אותך, חבל לי עניך. אז מה לעשות? תאמר לו נמרוד, זה לא חוכמה, אתה בא עם הבגדים של האדם הראשון. תגיד לו שיוציא את הבגדים, ישים אותם על איזה סלע. אחרי שהוא יוציא, תלחם בו. לא תלחם בו, בשעה שהוא לובש בגדים של האדם הראשון. טוב אדוני, טוב שאמרת לי. הגיעו שמה, ידעו קרב. אז אמר לו, עשיו, כמו שאמר יעקב, שמע, אני לא יכול לחם לך, זה לא חוכמה. אתה לובש בגדים של האדם הראשון. תוציא אותם, נראה אותך. טוב, הוא הוציא אותם. שם אותם השאלה, קפץ עשיו, ככה כמו אפרית, לבש את זה, כמו שד. לבש את זה הוא בעצמו, נתן לו מכה אחת, הרג אותו, במקום. ככה אומרים רבותינו, כי זה היה קבלה בידם, שהוא רצח, זהו והוא עייף. פחד מהאנשים של נמרוד, נמרוד היה מלך, אנשים שלא יהרגו אותו. אז הרג את הרב, את המלך שלהם. בכים ברח. בא שם, נושם. למה? היה פחד. הוא עשב והוא עייף. וזה היה עייף. דבר רבותינו האמת. אז הוא אומר לו, אתה ככה עשית. לא חשדת בי, למה אני טוב. איך חשדו בדוד המלך, שהוא עשה עוון של אשת איש? הדיק חסיר כזה, והשם עמו, הלכה כמותו בכל מקום, שכינה עמו, ויעשה עבון? לא. לכן אמרו מה שאמרו רבותינו. לעומת זאת עשיו, נבל, רשע, כן? לכן, תורים הכלכלה במקורקל, כמו שאתה חשבת בקושי הזה, למה? צריך לבוא את המקורקל, יודע שדרכם כסף להם, אז ככה, אז מה יש לך קושה? אין קושה. מה אני יודע? אי אפשר לנצח אותך.
גם כן אחר כך יש לנו של הברכות שלקח יעקב. ברכיך במרמה וקח ברכתך. למה? באמת, יצחק צדיק תמים. הוא לא יודע שעשיו בחר את הבכורה שלו. נותנים את הבכורה, את הברכה, נותנים לבכור. הוא חשב, עשיו הבכור. לכן צריכים לתת לו. איך עכשיו? הוא לא ידע שמחר את הבכורה שלו. לכן חשב שהוא יברך אותו. באה רבקה ואמרת לו, שמעתי את אביך. אתה תלך, לך נע אל הצון. קח לי שני גדיי עזים, ויעשה אותם מטעמים. אז יצחק אבינו, זכה ב-120 שנה. יאכל שני גדיים, ומספיק לו גדי אחד, וזה כל כך ברען היה. זה היה סתם זכה, לא אוכל כל כך הרבה. אלא אותו היום היה ערב פסח. בפסח עושים שני קורבנות. קורבן פסח, קורבן חגיגה. קורבן חגיגה, אוכלים מההתחלה. ואחרי שאוכלים, שבעים, אוכלים פסח על הסבא. ככה דין, כן? תביא לי שני גדיים. אחד תעשה אותו חגיגה, ואחד תעשה אותו פסח. כאלה לפסח, האבות היו מקיימים את התורה, עוד לפני שניתנה התורה. לכן, תביא לי שני גדיים. תעשה אותם מטעמים. אחד צלי, זה הפסח, ואחד מבושל. ותתן אותם לאבא שלך, כדי שיברך אותך. יעקב צדיק, תמים. מי אמר לו שקר? מי אמר לו לעשות דברים של רמאות? אני פוקד עליך, שאני מצווה אותך, פוקד עליך שתעשה ככה. אבל אבא שלי, אולי מושני אבי, הייתי בעליו כמתעתע. אני צריך לומר, פני מושני אבי. אמר, אולי, הלוואי. שימושני וידע שאני יעקב וגרש אותי מפניו. ואני לעבור על דברייך, אני עושה. היה כל כך היה מסתער שהוא יבוא, ירמה את אבא שלו, שיקח את הברכות. וילך, ויקח, ויבא, אומר המדרש, וואי, וואי, וואי. בכל אחד יש בו וואי. היה צועק, אני הולך לרמוד את אבא, אני הולך לרמוד אבא. צדיק תמים, קשה עליו לעשות את זה. אני לא אשתו פקודה מאמא שלו, מה הוא יעשה? וואי ילך, וואי יקח, וואי וואי. כן? והלך ואחר. בסוף, מרגיש שנה והוא שכה בני. עשה את זה בני, עשה במלוא. המדרש אומר, באותה שעה, התמוצץ. לפני שיגיע ליצחק, התמוטט, נפל, קצה לפול. עכשיו אבא שלי ירגיש שאני זכרן. שלח קדוש ברוך הוא שני מלאכים. אחד על ימינו, אחד על שמאלו, עמידו אותו על רגליו. רק לא תפחד, לך. כך אומר המדרש, שלח קדוש ברוך הוא שני מלאכים. לתפוס אותו. והנה הגיע. בסוף, הוא רואה הידיים כמו ידיים של עשיו, מלאות שערות. שמה לו גדיי עזים. הוא היה חלק, אבל שמה לו שני גדיי עזים. הוא עושה לו ככה, מלא שערות. זה כמו עשיו. זה כנראה שזה עשיו. הוא אומר, הכל כל יעקב. בידיים מידי עשיו. יש כאן שאלה. יצחק אבינו עליו שלום, יש הוא רואה שיש ספק, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, שיש ספק, ספק ברכות להכיל, למה יברך אותו? כדאו, אתה אף שיתברר לי אם אתה באמת עשיו או לא עשיו, למה ברך אותו? לא יש ספק בדבר, אלא עשיו הרשע. לפני שילך להביא את הציד,
אמר לו, אבא, יש לי אח בתוחבל. יבוא אשריך ולהגיד שהוא עשיו. ואתה תברך אותו. לכן, שנינו תאומים. הקולות שלנו דומים אחד לשני. אני עשי הקול שלי כמו קולו של יעקב. אב יותר. כן, עובדק יותר. כמו הקול שלו. אם אני, אם יבוא, הוא ירמה, יבוא בקולו של עשיו. אני לא תברך אותו. זה קולו של עשיו. אני אבוא, וברך קולו של יעקב, תברך אותי. בסדר, הסכם. בא לשם, יעקב אבינו תמים, לא יודע חכמות. לא עשה קולו של עשיו. הוא דבר בכל הטבעי שלו. אז אומר, מה יצחק אמר? הקול קול יעקב. והידיים ידי עשיו. זה בהתאם להסכם. אז בא ברכיו, תברך אותו. זהו, אחר כך זה כתוב, יעקב אבינו היה פוחד, בכל רגע עלול עשיו לבוא, להביא את הציד, את האוכל, והיה בכל רגע הוא מסתכל בחוץ, שלא יבוא עשיו, יראה אותו שמה, יתחיל לריב איתו, לכן, זה כל רגע מסתכל. כשהיה כשהגיע באמת עשיו, הוא התחבא אחרי הדלת, שלא יראה אותו. רק הגיע, הוא ברח, שלא יראה אותו. והיא אך יצאו יצא יעקב, ועשיו בא מצדו. כן, ניס היה שלא פגש אותו. הוא התחבא אחרי הדלת, כשהוא התקרב לשולחה של יצחק, ברח בשם יעקב, תקף. אז זה הספיק לקחת, היה מאכלים, היה סיר שבשל בו, היה צלחות, הוא לא הספיק לקחת את זה. הוא ברח על נפשו, כן? לכן נשארו הכל. בייס המתפלא, מה הצלחות האלה? מה הסיר הזה? כשתחיל לומר לו, לא, מה? בא אחיך במרבה וקח מלכתיך. איי, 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 איי. זה היה מתחבל. הכי קרה שמו יעקב. ויעקב אין את זה. ויעקב אין את זה פעמיים. זה מראה על הסיר. זה הסיר שהיה בו העדשים והכיל אותו. שנעית אותו. זה הסיר. פעם הראשונה וזה פעם השנייה. עכשיו מביא לו אוכל אבא שלי. ויקבל זה פעמיים. בכורתי לקח. מה בכורתך? איך לקח? כן, אבא, באתי פעם אחת עייף, וביקשתי ממנו שייתן לי אנשים. והרמה הזה, אמר לי, לא אתן לך, עד ששבע לי שאתה מכיר את הבכורה. הייתי בכורה. אז מחר שאתה לא את הבכורה, אם ככה טוב עשיתי. גם ברוך יהיה. אני לא חשבתי. אז אני שאתה בכור. עכשיו נראה, הוא לא בכור, הוא תמתם תמתם. בכור זה יעקב. אז מגיע לו הברכה. גם ברוך יהיה. אחר כך, כתוב יקרא, יצחק יעקב, ויברך אותו. יעקב מתבייש. כך למדי את אבא, לקחתי ממנה ברכה. אני מתבייש לבוא. קרא אותו, תבוא, לא תבייש. טוב עשית, שלקחת. אני לא ידעתי שהוא מחר לך את הבכורה. מחר לך, גם ברוך תהיה. ויברך אותו. תקח שם בנות קנען, קום לך לפדל הרב, קח לך משם, משם. אני מלחמי עכשיו, מברוק ענק, מזל טוב. יאללה. שלח אותו לשלום. הייתה ברכה, ברכה בכל הלב. לא כמו קודם, חשבו אותו עשיו. זו ברכה פקפקת. זו ברכה ברורה, שאני יודע שיעקב לפניו, מברך אותו, כן, ואש עדה יברך אותך, יפריך וירביך, ויתרק על עמים. קדוש ברוך הוא, יברך את עמו בשלום.